מעל לפסקת הר הצופים. יש אנשים שהחיבור שלהם לירושלים הוא דרך תפילה. יש אנשים שבאים להניח פתק. ויש אנשים שהחיבור הכי חזק שלהם לירושלים הוא דרך הידיים. לראות לזכות באור פניים. חוויה מצוינת, חוויה טובה, נהנים פה. הייתה לנו פנייה מאוד מעניינת של ארגון שמביא 140 איש עיוורים. ואנחנו נרתמנו לעזור להם לסייר פה בכותל, למרות שהם לא רואים, אבל לעשות הכל כדי שהם יראו עם הידיים. ואנחנו צמודים עכשיו לכותל המערבי. הקבוצה החיפאית הזו הגיעה השבוע לכותל המערבי ולמנהרותיו, למסע חושי יוצא דופן. מה שהם לא יכולים לראות, לפחות לחוש ולהבין ולשמוע. נוכחות אוכלוסייה זו במנהרות גורמת גם למלווים שאינם עיוורים להתחבר למסע המיוחד הזה. כאילו ממש לשים מעין מסיכה לעיניים, לא לראות שום דבר ולנסות לחוות את החוויה דרך העיניים שלהם. תודה שבאתם, אתם נותנים לנו כוח. תודה רבה. להגיע, לחוות את החוויה הרוחנית, את החוויה הערכית, ולהתחבר אל העבר המפואר של העם היהודי. הסיור במנהרות הכותל המחיש לנו המון דברים, גם על ידי מישוש, ראינו בדיוק כיצד הונחו אבנים, מה רוחבם, גודלם, התרשמנו מהמשקל האדיר שלהם. רבות נכתב ונאמר על נשמת ירושלים שנמצאת בתוך האבנים, ובסיורים שנערכים כאן אפשר להרגיש זאת באופן ממשי. אנחנו, זה נראה לנו פשוט, כל מה שהולך כאן, ולראות אנשים שמתחברים לכאן בלי שום חציצה, בלי שום, כאילו, לגעת בירושלים.